Ik woon nu al meer dan 7 jaar in Nederland. Als nieuwkomer in Nederland moest ik het integratieproces volgen. Nu gaat het redelijk, maar het voelt nog steeds raar. Sinds ik hier de inburgeringscursus heb gevolgd, ben ik mezelf vragen gaan stellen over mijn identiteit. In Israël werd ik verliefd op een Nederlands meisje en nu ben ik met haar getrouwd. Vader van 2 lieve dochters en zoals het heet, ingeburgerd. Dit is mijn oudste dochter, Noah. Zij is hier geboren, een echt Nederlands meisje. Maar ik weet het niet. Ik kan niet zeggen dat ik me hier thuis voel. Maar waar hoor ik dan wel bij? מהם השורשים האמיתיים שלי? על איזה בסיס אני גדלתי? מה אני בעצם? יהודי? ישראלי? אולי בכלל כבר הפכתי להולנדי? אני נוסע לבקר את האחיינים שלי, עומר וברק, תאומים לא זהים שבקרוב חוגגים את הבר מצווה שלהם. כחלק ממשפחה חילונית, אני רוצה להבין מדוע הם החליטו לחגוג דווקא את הבר מצווה שלהם לפי המסורת הדתית. בוקר טוב. באנו לבדוק אם אתם מוכנים לבר מצווה. מתי הגעת? עכשיו. בוא נראה. כן. אתם מתרגשים? כן, ברור. כן? מתרגשים. אתה מרגיש מוכן? מוכן, נראה מה שיצא. עוד כמה שיעורים יש לך? 2-3. זה הכל? כן. אני קורא... איך זה עובד? את תחילת הפרשה, בראשית, כאילו. ואני... עומר קורא את ההמשך של זה. בוא תסביר לי למה זה חשוב לך לעשות בר מצווה בבית כנסת, עם כיפה וכל המסורת הזאת מסביב. הרי אבא שלך... לא עשה. לא הולך לבית כנסת, סבא שלך לא ובטח לא אני. אז איך הגעת לזה? בעבודת שורשים שהכנו, עבדנו על זה איזה חצי שנה, אז גילינו שהדורות לפנינו היו עושים את זה והם היו גם גדולים בזה. אתה מבין מה מוזר? מה אני באמת מנסה להבין? כי בכל זאת אתם עושים את זה, כאילו בכל זאת זה חשוב לכם. לוקח זמן שאתה מתרגל לזה. וכדי הייתי ילד קטן, היינו הולכים לראות פעם במה זה בית כנסת, לשמוע את המשרים וחוזרים הביתה. ואני מקווה שבעוד 20 שנה הילדים שלי יבואו וככה יראו שאני שם, איך הייתי לתורה, ויראו את הבית כנסת. אולי הגיע הזמן להתחיל לזה עוד פעם. רק לעשות משהו. ללכת לבית כנסת פעם ב... לחזור לעשות את החגים. כן, זה חסר לך, אתה מחפש איזשהו קשר ש... כן. אתה רוצה להתחבר למקורות שלך? כן. זה חשוב לי. אצל האחיינים שלי אני מגלה שאני לא היחידי שמחפש את הקשר לשורשיו. אבל מה שבאמת הפתיע אותי זה שאבא שלי, גם הוא פתאום, החל לחקור את שורשיו. אז ככה בשנת 1935 מחליטה לה גברת שפרינצל זומר, אמא שלך, בגיל 20-21? פחות מ-20. פחות מ-20, לעזוב את אבא, אמא, 5 אחים ואחיות, את העיירה בפולין, ולבוא לארץ ישראל.
ופה מה היה אז? חול יותר ממה שיש עכשיו. היא אמרה לכם פעם, למה? אמא תמיד חלמה לבוא לארץ ישראל. היא הרגישה שאין לה מה לחפש בעיירה, כי היא יהודייה והמקום שלה נמצא בארץ ישראל. כשאימא נפטרה והתחלתי לנקות את הבית ולהוציא מהבית דברים איפה שהם חיו, בחדר השינה מצאתי מכתבים. ואתה לא יודע מה כתוב בהם? לא יודע מה כתוב, אני יכול רק פה מילה, שם מילה לקרוא, אבל אני לא יודע מה כתוב במכתבים. התעורר בי הרצון לדעת מה קרה להורים ואיך הם חיו בחוץ לארץ ומה עזבה שם אימא. טוב, בוא נשאר פה. נשאר. אתה רואה, לפה היא הגיעה בשנת 35, נכון? נכון, לחיפה הגיעה. אתה זוכר את סבתא? מספרת לכם על החיים שם? האווירה הייתה אז בתקופה ההיא, שאנחנו היינו ילדים, שקרה אסון גדול ליהודים ולמשפחות, וזו עובדה קיימת. היא קיבלה את זה שהם אינם וזהו זה, ואין מה לדבר יותר. אין מה לדבר, אין, לא צריך לחקור, לא צריך לדעת, לא צריך שום דבר. היא רק סיפרה דבר דברים שהיא עבדה במאפייה והיא עבדה, התפקיד שלה היה לאפות חלות ולחמניות. תגיד לי, אתה יודע מה קרה עם, עם הבית שלהם? הבית של סבא שלך, של סבתא שלך, עם הבית של סבא? לא, אני לא יודע שום דבר מה קרה עם המאפייה, לא יודע מה קרה עם הבית, לא יודע מה קרה איתם בכלל. בשנים ובתקופה האחרונה שלהם לחייהם. אולי הגיע הזמן לצאת לדרך. לחיים. לחיים, שנזכה לראות איפה שהם חיו. את המכתבים ביידיש שאבא מצא, אני לוקח איתי חזרה להולנד. Brüder und schwesterlichen Liebschaft ist bald gewesen, über Reisdorf und Golis. Ja, also sie sprinze, ich dein mein, Brief auf mir. Erhalten hast Freitag dem Abdomen dem zu dem Brief wird Sünden dafen großen dem nur nicht kekel. Wir sehnen zufrieden, als du schreibst bald. Und dit is het Oostjiddisch. Jiddisch, wat gesproken werd door Joden in Oost-Europa. Een groot gedeelte van woorden in het Jiddisch komen uit het Hebreeuws. En je hebt ook woorden uit Slavische talen, zoals Pools. Er zijn ook een paar letters, Latijnse letters, de plaatsnaam. De taal is gebaseerd op het Duits. En Nederlands en Duits zijn ook heel dicht bij elkaar. En daarom zijn er veel woorden die of hetzelfde zijn of op elkaar lijken. Ik vind het apart dat ik kan het wel lezen. Het is gewoon een Hebreeuwse letter. Ja. En het komt uit mijn mond bijna Nederlands. Dat is wel apart. Ja. Maar wie heeft de brieven dan gestuurd? Ik heb het gevoel dat die brieven van verschillende personen zijn geschreven. Die zijn alle met een verschillend handschrift. En dan is er ook nog één brief tussen van de vader van haar. Die moeder heeft echter
geen brief geschreven en ook niet haar zussen, dat valt wel op. De allerlaatste brief die bewaard is gebleven, die is geschreven in 1940. En daarin worden dingen beschreven die in september 1939 zijn gebeurd. En hij is geschreven van een vriend van een familie. Er is een jonge man en het is hem gelukt om te vluchten. En na maanden is hij in Wilna aangekomen. Die brief is dus uit Wilna gestuurd. Bij die brief staat bovenop altijd de plaats waar die brief is geschreven. De plaatsnaam, dat is Konsk, of in het Jiddisch Konsk. Er is één telegram en er is ook één postkaart. En op de postkaart is een extra vakje voor de afzender. En daar staat dus J. Sommer, Jacob Sommer, Konski, Tsetsegomaya 20. Dit is het adres. Daar kan ze brieven naartoe sturen. Daar woont haar familie. In Olitska, Tsetsegomaya 20. In Konsk is dat hier. פאפה, לא מחייבים להסתם. אני נוסע לסבא גדעון, כי אני רוצה לעזור לו וביחד איתו למצוא את הבית של הסבא וסבתא שלו בפולין. אז קודם אני נוסע לישראל, ואחר כך לפולין, ביחד עם סבא. אני גם. את גם רוצה לבוא לפולין? בסדר, אתה יודע, כבר קצרה. וואו, איזה חום פה. אבל שכחתי מה זאת האמת. תגיד לי, כמה מכתבים בדיוק מצאת, אבא? אני לא יודע, אני לא ספרתי. אני חושב שיותר מ-20-25. הבנתי. טוב, כי אני הצלחתי לתרגם כמה מכתבים. אולי ביחד נצליח לתפור את כל התמונה. 100%. הצעד הראשון במסע המשותף שלנו החל אצל מכרה של המשפחה של סבתי, גברת לוין, פעילה בארגון יוצאי קוינסק, העיירה מפולין, ממנה עלתה סבתי לישראל בשנת 1935. אבא שלך והדוד, הם היו חברים טובים של אמא, והם היו באותה שכבה, כפי שאני הבנתי, כפי שאמא סיפרה לי, הם היו חברים טובים שלה. כן. אני דור שני של קוינסקאים, ההורים שלי נולדו בקוינסק, וכשהגרמנים נכנסו לקוינסק, שזה היה בתחילת המלחמה, הייתה אחת הנקודות שהגרמנים נכנסו לפולין, בגלל תחנת רכבת שהייתה שם, ואז ההורים שלי ברחו משם, פתחו את שערי הארץ. בתור ילדים קטנים לא שאלנו הרבה שאלות, כי זה ילדים. נכון, כי אנחנו לא עסקנו בזה, לא נכנסנו לכל הפרטים של הקונסקאים ומאיפה היא מהבאה. כן. וגם ההורים לא סיפרו לנו הרבה דברים. נכון. מעט, מעט מאוד הם סיפרו לנו. ומאיפה את מכירה את אבא שלי? מתי ראית אותו פעם האחרונה? אם אני אעשה חשבון, זה לפני איזה 55 שנה, זה לא יאומן. זה לא יאומן. אבא שלך לא מוכר לי עכשיו. אני מכירה אותו ילד, דמות של צבר. כשאנחנו הגענו לארץ, זו הייתה הדמות עם הבלורית השחורה, ילד מדהים ביופיו. כן, זה אבא, צבר. צבר הכוונה למודל של הישראלי האולטימטיבי. זה שנולד בארץ, גדל על העברית, לוחם במלחמות ישראל, עובד, לומד ומקים משפחה בארץ. לדור הזה לא היה יותר מדי זמן לשאול שאלות על זהות ושורשים. אני יודעת כתובת של ההורים שלי.
בקויסק. איפה הם גרו? רגע, מה הכתובת? זה רחוב, רגע, אני קשה לי לבטא בפולנית, צ'צ'גו מאיה 20. זו אותה כתובת. המאפייה הייתה ב-20. סיפרו לי שאבא שלי עבד בתור קונדיטור במאפייה, ואני מאמינה שזאת המאפייה. כן. אחד מהמכתבים שהצלחתי לתרגם, זה מכתב שהמשפחה של סבתא, של אמא שלך, שלחה, שלחה לסבא וסבתא שהם התחתנו. איך קראו להורים שלך? לאבא שלך? לאבא שלי משה פוקס, okay. ואמא שלי ויטה, שהיא הגיעה מהעירה ליד. אוקיי. Okay. היא לא ממש קויסקאית. כותב אחד האחים, לכבוד אחותי היקרה שפרינצה, איחולים לבביים ומאוד ידידותיים מכולם. חבריי, חברי מנחם פרידבר, דורש בשלומך, וכן כל השכנים והמכרים בעיירה. בני דודנו, חיים ומשה פוקס, היו אצלנו בדיוק בקבלת המכתב ועזרו והשתתפו לנו לקרוא אותו. ונעשה... מה זה בני דודנו? ונעשה ביחד ויתרו. זה מה שכתוב במכתב. שאתם משפחה. מאיפה לי לדעת? גם אני לא יודעת. כתוב פה, בני דודנו. זה אני לא יודע. היא לא אמרה אף פעם ש... לא. איך? ולא סיפרו לנו בכלל. לא. הגילוי המדהים של קרובת המשפחה שלנו דוחף אותנו לנסות ולהעמיק את החיפוש אחרי המשפחה האבודה. בעקבות טיפ של גברת לוין, קרובת משפחתנו החדשה, אנחנו בדרכנו לפגוש את מר גולדברג. לטענת לוין, קיים סיכוי סביר כי מר גולדברג הכיר ראשית את בני משפחתנו מקוינסקי, את משפחת זומר. אתה מכיר אולי את משפחת זומר? במקרה. יצא לי כמעט כל יום לוותר אצלם בבית. האבא היה יהודי מאוד מאוד נחמד, מקובל. האמא פחות, אבל אי אפשר להשים אותה. עכשיו המאפייה, איך זה עבד שם? איזה לחם מכרו שם במאפייה הזאת? תנסה לתאר לי את המאפייה. היה לחם סטנדרטי. לא, היה גם לחם לבן, כן. שני סוגי לחם. מה שכן היה כל שנה בפסח, במשפחת זומר, עשו מצות. אתה אומר שהיית שם כל יום, מה עשית שם? כמעט כל יום. אני רוצה לדעת בדיוק, בדיוק זה לא, אבל בערך, כן? אני למשל למדתי נגינה בכינור. כן. אז אהבתי להיות שם אצלם, לנגן להם, להפריע להם. היום אני מבין שאני הפריתי להם. אז חשבתי שאני כנר. יחיאל, זה המכתב האחרון שיש לנו, שנשלח מווילנה, שאתה אומר שאתה גם היית שם. כן. דבר ראשון, אני יכול לכתוב לכם, אנו החברים מקוינסק נמצאים מווילנה זמן רב. עזבנו את עירנו יחד עם עוד כעוד תושבים מהעיר ברביעי לספטמבר, בזמן ההפצצה האווירית של הגרמנים. גם אתה עזבת ברביעי לספטמבר? אוקיי. ברחנו יחד עם הורינו ואוריכם, האחים והאחיות, עד פשיסוחה. שם נשארה משפחתכם יחד עם כל היהודים המבוגרים. זה נכון, אתה יודע? כן. אנחנו הצעירים המשכנו וברחנו הלאה עד לגבול הרוסי. מווילנה התחלנו לכתוב הביתה לקוינסק, ובמשך זמן ארוך קיבלנו את מכתביהם העצובים, בו בזמן קיבלנו מחברנו, אחיכם ישראל, מספר מכתבים שבהם הוא כותב שאוריכם וגם אברהם, בן אלתר ואחותו אלתה, כולנו בריאים ועובדים במאפייה כמו בימי שלום. זה אומר שהם חזרו למאפייה. בגלויה האחרונה של אחיכם ישראל, הוא מבקש מאיתנו שנכתוב לכם מכתב ושנידע את האחות והחתן
אתכם בכל הידוע על משפחתכם, כי הוא אינו יכול לכתוב לכם. לכן אנו כותבים לפי בקשתו מכתב זה. אנו לאורכם, ואנחנו מבקשים שתכתבו באופן שיעבור את הצנזורה הגרמנית. בווילנה אנחנו נמצאים מ-1939, שמותינו, יחיאל גולדברג. אני לא מאמין. יוסף כץ. יוסף כץ, נו החבר שלי. אבל זה אתה כתבת את המכתב. אני לא מאמין. אני לא מאמין. זה הכתב יד שלך? או ש... אני חושב שכן. כן? אני לא מאמין פשוט זה... מעניין שאני לא זוכר אותם. זה בדיוק השמות האלה. כן, הנה. לא יאומן, לא יאומן. אבא, אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי שלמסע הזה יהיה סוף טוב, שכל מה שאני עובר בדרך יהפוך חולשה לעוצמה גדולה. מרגיש שאני מתחיל להתחבר לראשונה לשורשים המשפחתיים שלי בפולין. אני מעולם לא רציתי לנסוע לכאן. פולין עבורי היא ארץ מפחידה עם היסטוריה מזעזעת של מחנות השמדה. אבל אנחנו מרגישים שזה הזמן לשבור את מחסום הפחד. מר גולדברג סיפר לנו שיש בקוינסק פולני מקומי שתיעד ואסף מידע אודות הקהילה היהודית לפני ובמהלך מלחמת העולם השנייה. דברי. Dobre. Zanim opowiem, co się wydarzyło w naszym mieście, zaproszę Państwa do naszego domu na obiad. Bardzo serdecznie zapraszam. Proszę. Co? מסתבר שהעיירה הקטנה הזאת, קוינסקי, היוותה צומת דרכים חשובה. 12 września 1939 roku Niemcy postanowili w tym miejscu pochować czterech żołnierzy swoich poległych 30 km od Końskich. W godzinach przedpołudniowych Niemcy do kopania grobów dla poległych żołnierzy niemieckich spędzili z okolicznych domów około 50 Żydów. Podczas pracy bito ich i kopano. Po ceremonii pogrzebowej Żydzi zgrupowani byli w tym miejscu i nakazano Żydom opuszczenie tego placu. Wówczas zaczęto ich bić kolbami karabinów, sztachetami z ogrodzenia. Żydzi w panice rzucili się do ucieczki, szukając schronienia w pobliskiej bramie budynku i w ulicę Pocztową. W wyniku strzelaniny Niemcy zaczęli strzelać do uciekających Żydów. W wyniku strzelaniny zginęło 22 Żydów. Świadkiem tego była reżyserka filmowa Leni Riefenstahl.
Przybyła ona 11 września z zamiarem symulowania wizyty Hitlera w sztabie 10 Armii generała Reichenau w parku w Zespole Pałacowym. Była pierwsza zbrodnia niemiecka popełniona na mieszkańcach naszego miasta. משפחתי נחשפה בעל כורחה, כבר בשלב הזה של המלחמה, לחלק מהדף השחור ביותר של ההיסטוריה העולמית. Znajdujemy się na rampie dworca kolejowego w Końskich, skąd odchodziły transporty Żydów do obozu zagłady w Treblince. W dniach od 3 do 9 listopada 1942 roku deportowano około 9 tysięcy Żydów. Stąd ładowano ludzi do wagonów. Wagony były bydlęce, bez ławek, wysypane niechlorowanym wapnem. Pozwolono Żydom grupować się z rodzinami razem. Po załadowaniu jednego wagonu, wagon był zamykany, plombowany i otwierano następny wagon i tak kolejno cały skład zapełniano. Do jednego wagonu nie mieścili się ludzie, więc podszedł Niemiec z karabinem i strzelił w tłum ludzi stłoczonych w wagonie. Ludzie po raz ostatni może żegnali swoje miasto. Po ostatniej akcji pozostały tylko puste domy, puste ulice, puste całe centrum miasta. Nie mamy tu żadnego pomnika, nie ma żadnej tablicy, która by upamiętniała tą tragedię. Itgadal v'itkadash merabah, balma dibra ורעותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחה בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב, אמרו אמן. למרות היותנו משפחה חילונית מובהקת, למרות שאני באופן אישי סולד עקרונית מתכסים דתיים, ברגע הזה ובמקום הזה, אבי ואני מרגישים שהדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות כעת הוא לשאת תפילה יהודית לעילוי נשמתם של הנרצחים. יש על מה רבה מן שמעיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. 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 מה צילמת? את השם. מה זה? פנקרינה. זה מאפייה. שאני אזכור מה זה. מה זה? חלות לשבת. אני מגיע אם כן ממשפחה של אופים. והנה כאן, במקום שכבר יותר מ-70 שנה, אף יהודי לא שרד, דווקא כאן ניתן למצוא חלות ולחמניות כמו שסבתי אהבת. זה, לא חשבתי שנראה שיש לזה. לא משגיח מלמעלה שזה יהיה קשה. אני חושב שזה צריך להיות פה הרחוב. הרחוב הוא פה. רחוב שלושה. אבל... הנה, תראה, תראה. או, מספר 11. אבל שמה אנחנו... 15, צריכים מספר 20. 20. 20, שמה 3, פה 5. We're looking for number 20. פרוסקי. No, פרוסקי. No, פרוסקי. צ'גו מאיה. צ'צ'גו מאיה. 20. 20. Yeah, two. Two? Oh. Two, oh. Yeah. Czego mają 20? O, 9.
We need 20. 20. We need another zero. Yeah? No. Two. It is two. We need 2-0. 20. 20. No. We don't have 20. I think we need the rice. Offer, tell me where the legs are going to go. I'm thinking that here was. Here. The legs of mine say that it was here. איך אתה יודע? אני... הנה, תראה את הדלת הזו. הדלת הזו היא דלת יהודית. לא יעזור. תסתכל. אין דבר טבס אינטרס ויתו. Are we looking for... Do you speak English? No. Było כדיש, תקעו לי את הצ'צ'קו מהיה. אבל 20 זה לא было. Zawsze było 50. It's not here? Nie, ten numer jest, no. Nie? Nie. 20 było do przodu tam. Tam. עם אנגלית הבנתי שלא אוכל להסתדר כאן. שכרנו מתרגמת ואיתה ניגשנו לעירייה. פקיד העירייה הסביר לנו ששמו של הרחוב שלישי במאי הוחלף לאחר המלחמה בשם אחר. הוא מפנה אותנו למקום בו הוא טוען שנוכל למצוא את הבית. זה מספר 20? זה... אני חושב שזה... זה 20, אבל הוא גם מסמן אחת הכנסיות. אוקיי. רגע לפני שאנחנו הולכים למצוא את הבית, אנחנו ניגשים לבית המשפט המקומי, לנסות ולגלות את נסח הטאבו של הבית של משפחת זומר. יד זכות בעלות. זה שם הבעל, הבעלים, ינקל יוסק זומר, יש לו זכות בעלות לחלק מהנכס הזה. החלק הוא חדר אחד באגף הבניין, בצד שמאל, וזה בודקה עם עץ, יחד עם הקרקע שמתחת לבודקה והחדר. מה קרה עם הבית הזה? איך можно שדוידיצו שדלה הסתאו סתאו נירוחמושצ'ו? В первой версии был скарб państwa, и заседание имел. זה עבר לאוצר המדינה מכוח התיישנות. ועכשיו זה עבר למועצה המקומית. אנחנו כבר בשנת 2009, ואף אחד לא התעניין את זה, וזה 60 שנה. 70 שנה. איפה היית כל הזמן? היא צודקת. אוקיי, אז בואו נמשיך לתחנה הבאה. כדי להיות בטוחים שמצאנו את הכתובת הנכונה, הזמנו את המדריך המקומי שלנו. להראות לנו בוודאות היכן נמצא הבית ברחוב שלישי במאי, מספר 20. אלף, יש לך מפתחות? לא. To są autentyczne schody jeszcze. Dzień dobry. Bardzo przepraszam. Tu panowie przyjechali z zagranicy. Rodziny tych państwa mieszkali przed wojną tutaj w tym domu. I bardzo panią bym prosił, żeby pan pozwolił. Nie ma takiego porządku specjalnego. To nie chodzi o porządek, ale... Can go there? Mm.
זה בית גדול, אני לא יודע אם כל זה היה שלהם. הנה החצר. חדרים, חדרים. פה היה כנראה המאפייה למטה. איפשהו. ופה, אמא שלך גדלה. היא שיחקה פה כל בוקר. הייתה את השנים הראשונות שלה. לא רק השנים הראשונות. גיל 20 קורים הרבה דברים. והסבא והסבתא שלך. והמשפחה. אתה יכול לדמיין את זה? נראה לך... אתה יכול להאמין את זה? לא יכול לתפוס. לא יכול לתפוס. I want to show you who was living here. It was here. Israel, Abraham, Alter, Yaakov, Sarah Pearl, Basha, Rivka, or Alter, Alta. אלתה. הנה, זה החצר. מזה לא נשאר שום דבר. אבל הם יודעים שהייתה פה מאפייה, אתה רואה? כן. הם יודעים, 70 שנה, והם יודעים שהייתה פה מאפייה. הם יודעים הכל, הם לא רוצים לספר הכל. פשוט מאוד. לא, הם יודעים, תאמין לי שהם... איך שהיא ישר אמרה שיש פה מה שהיה פה. הם יודעים הכל. אנחנו סוף סוף כאן, במקום בו ניסה מר גולדברג שהיה בן 16 להרשים את משפחתי בנגינת כינור, במקום בו אפו יום יום לחם רגיל לתושבי העיירה הזאת. בפסח ניתן היה להשיג רק כאן מצות כשרות. המדהים הוא שדווקא הרגשת הזרות בחברה ההולנדית דחפה אותי לכאן. נתנה לי את הכוחות לפתוח עבר לא ידוע. עכשיו כאן, למרות השתיקה בת 70 השנים, הכל מתחבר לי. הבית. מדהים שדווקא כאן אני מוצא את הדרך שלי. מוקדם מאוד בבוקר, דקות לפני זריחה של יום חדש. הרגע החשוב לא חיכו עומר וברק, האחיינים שלי, הגיע. עוד רגעים אחדים, הם הופכים לראשונה לגברים יהודיים מן המניין. אבל אני חושב לרגע, מה היו חושבים עליי החברים ההולנדים שלי? אם הם היו רואים אותי כעת. אבל כמו שלא ידעתי על המאפייה והבית של משפחת זומר, גם הרגע הזה הוא חלק ממני. כנראה שהייתי צריך את כל זה כדי להבין מי אני, ואולי אף יותר מזה, להרגיש את זה בתוכי. וההרגשה הזאת לוקחת אותי למקום אחר. אפשר פשט. Wat is het een raar titel voor een feest? Eén kant is het een feest. Feest, want we hebben samen de keuze gemaakt. En wij zien onze toekomst daar. Lekker warm, mooi land, vrienden, familie. En de zee zit op ons te wachten. Jammer alleen dat we daar ook moeten werken. Van de andere kant is het afscheid geen reden om feest te vieren. En ook na alles wat wij als familie hier meegemaakt in de afgelopen jaren. Lieve mensen, jullie zijn hier omdat wij willen zeggen
dat wij jullie zullen gaan missen. Dus houd contact met ons, hoe dan ook. Namens Yaniv, Noah, Shanin en mijzelf zou ik zeggen, shalom, chaverim.